אימא ל4 ילדים, עברתי לפני עשור לאוסטרליה. לפני חצי שנה פשוט נתקלתי בשליחה בשם זוהר, וזוהר פשוט הציגה מוצר שבהתחלה די אמרתי, לא האמנתי, לא ידעתי להאמין שזה עושה משהו בכלל. חיפשתי את עצמי די 10 שנים, אבל קודם כל רציתי לראות מה המוצר עושה. המוצר די פריט לנו את הבית. אני התחלתי את גיל המעבר שלי בגיל 48, אני בת 52, ולא הייתי ישנה טוב בלילה, והאנרגיה שלי הייתה ירידה, מצבי רוח, כל הטוב הזה של גיל המעבר. יורש בעיניים, פיגמנטציה בפנים, כיף חיים. וכשהתחלתי לקחת את המוצר, השינה שלי התחילה להשתפר לאט לאט. האנרגיה זה הדבר הראשון שעלה לי, מ-0 ל-100, כמו ששמים דלק במכונית. יורש בעיניים שנעלם לי, פיגמנטציה בפנים שהשתפרה לי כמעט 100% נעלמה. המתנה הכי גדולה שקיבלתי, התחלתי לישון כמובן בלילה ולהתעורר רק עם שעון. יד ימין שלי הייתה נרדמת מאז לידת הבן שלי, היום בן 20 שנה סבלתי. מי שיודע זה סינדרום התעלה הקרפלית. ולהפתעתי, אחרי שלא יכולתי לישון בלי סד בלילה, היד התחילה להירדם פחות ופחות. ואמרתי לעצמי, תקשיבי, שמתי את הסד במגירה, היד לא נרדמת לי. היא אמרה לי, ברור, כי זה מבוסס בלקט. אז זו המתנה הגדולה שלי מהמוצר. כמובן שהשתפרה לנו גם, היה לנו מעי רגיז במשפחה שזה עזר, ובעלי היה לו שריפה באצבעות של כפות רגליים שנעלם אחרי 3 שבועות, שהרופא אמר שאין מה לעשות וכנראה זה משהו עצבי. המספר של בעלי קרא לזה בהתחלה חרטה באותה, המספר שלו ירד במשקפיים, אגב, משקפי הטלוויזיה שלי נעלמו די מהר, אחרי פחות מחודש. כשהוא ראה שזה עזר לי לראייה, הוא הצטרף, והמספר שלו ירד מ-2 ל-1.5 תוך חודשיים. הוא רץ לאופטומטריסט כדי שהוא ייתן לו חותמת, אז קיבל את החותמת שלו, היום פריק של המוצר, הוא ראה שזה עזר לו לראות כמה דברים. האקנה של הבן שלי נעלם, הוא גם לא התחיל עם זה בהתחלה, בכלל הוא היה סקפטי לחלוטין. לפני חודש וחצי בא ואמר לי, אמא, ראיתי שלך שלי הגדול זה עוזר עם מערכת החיסון והוא לא נדבק מהילדים בג'ים, אז אני גם רוצה. אז הוא התחיל, הוא רק לא ציפה שהאקנה בפנים משתפר עוד פלאים. אז קיבלנו מתנה ענקית מבחינה בריאותית, ולגבי העסק, אני מאוד מתרגשת כשאני מדברת על זה, כי אני מקווה שאני לא אזכה. 10 שנים אני די חיפשתי את עצמי, כל הזמן הייתי בשביל הילדים והבית, וקצת עבדתי, כאילו, אם בעלי ככה בעסק שלו, בעלי הוא נגר והנדימן, והייתי מאחורי הקלעים, כדי חיפשתי את עצמי 10 שנים, לא בדיוק מצאתי את המשהו הזה שיגרום לי לחייך ולקום בבוקר עם מטרה. וכשהדבר הזה נכנס לחיים שלי, חזרו לי רגשות שהרבה זמן לא היו לי. אני פשוט מרגישה שקיבלתי מתנה שזו מבחינתי היא השליחה שלי. אני באמת מאמינה שיש שליחים בחיים שלנו, והיא השליחה שלי. אני קמה בבוקר עם חיוך, אני כבר מחכה לבוקר. אני למדתי להתאהב בתהליך הזה. אני מתפתחת בצורה פנומנלית. אני פשוט כל בוקר, אני יודעת, וכל הבנות בצוות שלי יודעות, אני שומעת מנטורים, ורועי אמר לי שבתחילת הדרך הוא גם היה ככה. אז אני כל כך מתרגשת כי אני פשוט רוצה להיות רועי. אני מתפתחת אישית. בצורה מדהימה, הם פשוט לוקחים לי באוזן שאני יכולה ושאני אצליח, ואני רואה שזה אפשרי, ואני רואה שאני כל יום יותר טובה, עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת, ואני פשוט התאהבתי בדבר הזה, למדתי לבנות מערכות יחסים. אני מדברת עם בנות מהארץ,
שלא מכירות אותי, שזה פעם ראשונה שעלו איתי לשיחה, והן אומרות לי, בא לי להיות חברה שלך, בא לי שתבואי לארץ ולתת לך חיבוק. ומבחינתי, זה ממש לא משנה אם הם רכשו את המוצר או לא. אני שלי עסקתי, אני לומדת אנשים, אני לומדת לבנות איתם מערכת יחסים. אני במקום באמת שהיה לי עסק בארץ, וזה רגשות שכבר שכחתי בעשור האחרון. כל כך התגעגעתי, ואני יכולה להגיד שהיום אני במקום אפילו יותר גבוה ממה שהייתי בארץ. אני פשוט מרגישה שדוספלס זו מתנה ענקית. תקשיבו, אני מכוונת הכי גבוה שיש, אוקיי? אני רוצה להיות PMD פלאס. אני יודעת שאני אגיע לשם, אבל אני גם יודעת שאם אני אחשוב, היום הסתכלתי על כמה דרגות יש לי לעבור בדרך, אמרתי לבת שלי שהיא התומכת בי מאחורה, אמרתי לה, טוב, תקשיבי, אנחנו ניקח דרגה אחרי דרגה, כדי שזה לא יהיה overwhelming, אז אני יודעת שאני אגיע רחוק. כי אין דרך אחרת, המקום הזה הוא מקום שאת רק צריכה להושיט יד ולקחת. כולם כל כך רוצות לעזור, כל כך, ואני רק צריכה להושיט יד ולקחת. אני נהנית, אני נרדמת מחיוך. ביום שקיבלתי את ה-SC, זה היה כל כך הרבה אדרנלין ביום הזה, אני קמתי בבוקר ואני אמרתי, אוקיי, את היום סוגרת דרגה, היו לי 3 ימים, ואני אמרתי בכל רם, אני אמרתי מול המראה ואני אמרתי, היום את סוגרת את הדרגה הזאת, את מביאה את הדרגה הזאת היום. הייתה לי שיחה ב10 בבוקר, הייתי בטוחה, זה היה 90%, איך הוא היה אומר, אז כמעט הוא מוביל לנו את העסק, זה היה כמעט, אבל הייתי בטוחה שהיא סוגרת איתי, הייתי בטוחה שהיא מביאה לי את הדרגה, והיא אמרה לי, לא, אנחנו יכולים מספיק לאור זה, אמרתי לה, הכל בסדר, התקבצתי קצת, אמרתי לה, הכל בסדר אהובה, נשמח לראות אותך שאת מגיעה לבולטות ולהכיר אותך. סגרתי את השיחה ואמרתי, הכל טוב, היא אמרה לי, לא, כן עוד יגיע. ומה שסגר לי את הדרגה הזה היה ממש בזמן שבקצפת, והייתה לקוחה שאני כבר איזה חודש ומשהו איתה, האחרון אינו, מתלבטת, לא יודעת, כן יודעת, כבר הפכנו להיות חברות, היא נסעה שבוע ללונדון, ממש התגעגעתי עליה כבר. וכשהיא חזרה מלונדון, כמובן שיצרתי את הקשר, אמרתי לה קדימה עליה, שנצפה מטורף השבוע הזה, ואסור לך לתקצץ אותו. היא במקום סגרה, אחרי חודש שאנחנו ככה, לא יודעת, כן תסגור, לא תסגור, אז היה ממש בזמן שבקצפת, אבל אני ידעתי שאני באותו מסוגלת את הדרגה הזאת. כל מי שמתלבטת, כל מי שמתלבט, זה המקום, אני לא יודעת אפילו איך להתחיל, אני מסתובבת מחויבת, אני כבר לא נבלת מלא, אני יודעת שכל הלא יוביל אותי לכן, אני פשוט אוהבת את מה שאני עושה, ואני יודעת שאני אצליח, אין דרך אחרת. את כבר מצליחה. סיפרתי שבצעי להגיע מתעסק ולהריץ את המחרימה, ולכמה אני מכוונת. תעלו על הבמה לתת לנשיקות. הנה, נשיקות. רואה אלופה. בואי עדי, תעשי גם לבקור.